לעשות. איך זה היה? איך זה הסתלק לי? איך זה נוצר לי? איך? תגידי את. מה זאת? אוקיי. אז עכשיו אתה הצבעת ככה. דורותיה, הוא אמיר הדורותיה. אז תגיד, לא, זה דורותיה, פה, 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 איך זה נוצר לי? איך? גם בגילו לרימון את הקרן שלה ככה. אוקיי. את. מה? איך זה נוצר לי? איך? את לא יודעת את זה. אני אספר. אני אגיד. נוצר לי זה. שם חומר כזה ושמו איך נוצרו, הם הכינו כזה משהו ואז הם הרבבו את זה. ואז הם שמו, הם בנו את השרביט הזאת בקלות בברזל ואז הם שמו, הם לקחו חור קטן, שמו שם את כל הכוחות, שמו את החור, וככה נוצר לי. אז בואי תעשי קסם. תראו, אופס. הייתה פליטה, אוקיי? אוקיי? קסם. עכשיו, מנורה, לחבות. לחבילות. כל הכבוד!